ממשלת ישראל מודיעה בתדהמה בצער רב וביגון עמוק על מותו של ראש הממשלה אשר נרצח ערב בתל אביב. השבוע אנו מציינים את יום הזיכרון ה-28 לרצח יצחק רבין. ב-4 בנובמבר 1995, בסיומו של עצרת כן השלום לא לאלימות, נרצח ראש ממשלת ישראל ושר הביטחון, יצחק רבין. צעיר ישראלי יהודי חיכה לו עם סיום העצרת וירה בגבו. רצח רבין מסמן שיא אלים של משבר עמוק בישראל. הרצח פגע ברקמת החיים המשותפים במדינה וערער את החברה הישראלית. יום הזיכרון לרצח יצחק רבין הוא זמן לחשבון נפש והזדמנות לשיח אודות המשבר שפקד את החברה הישראלית בעקבות הרצח. אודות הלקחים אותם יש להפיק ממנו ואודות המסקנות הרלוונטיות לחברה הישראלית במדינת ישראל כיום. סיפורו חייו של יצחק רבין משתרע על פני 73 שנים מ-1922 עד 1995. קורות חייו זורים בקורות חייה של מדינת ישראל. הוא לחם בפלמ"ח ובצבא ההגנה לישראל. פיקד על חטיבת הראל במלחמת העצמאות. הוא מונה לרמטכ"ל צה"ל, עליו פיקד במלחמת 6 הימים. יצחק רבין זכה בפרס נובל לשלום בשנת 1994. סיפורו של רבין זהו גם סיפורו של דור בני היישוב, שהקימו את המדינה, בנו אותה והגנו עליה. רבין היה לוחם, מצביע ומדינאי שפעל בשדה מלחמה ובשדה השלום. זה לא יכול להיות, אהוד מנור. זה לא יכול להיות. לא יכול להיות שזה קרה. זה לא יכול להיות. זו רק שמו הרע שהתפשטה בחושך. זו רק שמו הרע שהתקנתה באושר קרב. בשמש שעולה מתוך הלב, ובחלום המתגשם, שעוד נושם, שעוד נושם, שעוד נושם. ומי שמת מיד אדם, מיד אחיו, האלוהים מחזיר לו את חייו. ואז מגבול העדן, ממרחק, הוא יתבונן, הוא יחייך והוא יצחק. דברים שאמר יצחק רבין בישיבה הראשונה של הכנסת ה-13. ביטחון איננו רק הטנק, המטוס וספינות הטילים. ביטחון הוא גם, ואולי קודם כל, האדם, האזרח הישראלי. ביטחון הוא גם החינוך של האדם, הוא הבית שלו, הוא בית הספר, הוא הרחוב השכונה שלו, הוא החברה שבתוכה שמח. וביטחון גם תקווה של האדם. אנחנו נמצאים בימים אלה באחת השעות הגורליות והחשובות ביותר של העם היהודי. אנו נמצאים בעיצומו של התהליך העיצובו של העם היהודי ועיצובה של המדינה לדורות. זוהי שעה של התחבטויות קשות, גם ויכוחים סוערים, אבל חשוב שכולנו נדע, בישראל ובגולה. כי תהיינה אשר תהיינה ההחלטות, אהבת ישראל אמיתית שורה עליהן, ולנגד עינינו תמיד האמרה העתיקה, כל ישראל ערבים זה בזה. אין אנו שוכחים לרגע כי בין שתומכים במהלכים שלנו ובין שמתנגדים להם, כולנו אחים, כולנו יהודים וגורל אחד לכולנו. יצחק רבין מתוך נאומו בארצות הברית. אלימות היא כרסום יסוד הדמוקרטיה הישראלית. יש לגנות אותה, להוקיע אותה, לבודד אותה. זו לא דרכה של מדינת ישראל. בדמוקרטיה יכולות להיות מחלוקות, אך הבחירה תהיה בבחירות דמוקרטיות. מתוך דבריו של יצחק רבין בנאומו האחרון. נסיים את מילותיו של יצחק רבין, זיכרונו לברכה, מילים שמתאימות לתקופה הקשה בה אנו נמצאים. רק קצת סבלנות, ואני משוכנע שמדינת ישראל תוכיח שכל מה שהיא אמרה תמיד לא היה לשווא. אין ספור שבילים ויציאה, רושם בתוך יומן מסע, להתערבב ולא להיבלע, רושם בתוך יומן מסע,
והיה ומישהו בא, אל תסתובב, כי זה תמיד יכול להיות, זה שידליק לך את הלב, יפרוק את הכאב בשלווה. מגע הרוב גובר על המכה, רושם בתוך יום המסע, כולנו עשויים אבק של אהבה, רושם בתוך יום המסע, מביטים למעלה ונושאים תפילות, כשבינתיים שוכחים שהמשמעות לחיות היא לשאול את השאלות ולענות. אל תסתובב, כי זה תמיד יכול להיות, זה שידליק לך את הלב, יפרוק את הכאב בשלווה. יבשו עינינו מדמעות, ופינו כבר נותר אילם בלי קול. מה עוד נבקש אמור, מה עוד כמעט ביקשנו לנו את הכל. את הגשם תן רק בעיתו, ובאביב פזר לנו פרחים, ותן שיחזור שוב לביתו, יותר מזה אנחנו לא צריכים. כאבנו 1000 צלקות, עמוק בפנים הסתרנו הנחה. כבר יבשו עינינו מלבכות, אמור שכבר עמדנו במבחן. את הגשם תן רק בעיתו, ובאביב פזר לנו פרחים, ותן לה להיות שנית איתו, יותר מזה אנחנו לא צריכים. עשינו תל ועוד אחד, תמנו את ליבנו בין מושים. עוד מעט תפרוץ ההנחה, קבל זאת כתפילה מאוד אישית. את הגשם תן רק בעיתו, ובאביב פזר לנו פרחים, ותן לנו לשוב ולראותו, יותר מזה אנחנו לא צריכים. את הגשם תן רק בעיתו, ובאביב
פזר לנו פרחים, ותן לנו לשוב ולראותו, יותר מזה אנחנו לא צריכים. ותן לנו לשוב ולראותו, יותר מזה אנחנו לא צריכים.